שלום חברים, האורחת שלנו היום זאת מרצדס GLE החדשה, דור רביעי לרכב הפנאי שטח, אולי היוקרתי הראשון שהוצג בעולם היוקרה, ממשיך את ה-M-Class שהתחיל את דרכו בעולם בשנת 1998, ומכל הדורות שלו מכר עד היום יותר משתי מיליון עותקים בכל העולם. ה-GLE החדש משווק כרגע בארץ בגרסאות GLE 350 דיזל, שזאת הגרסה שאנחנו בוחנים אותה היום, ויש גם את ה-GLE 450 בנזין. בואו נראה מה יש לאוטו להציע. כמו שניתן לראות, הדור החדש והרביעי מציג את שפת העיצוב הנוכחית של מרצדס. עיצוב אגרסיבי, ספורטיבי, חזית רחבה, פנסי לד, פול לד, למעשה פנסי לד שמקיפים את כל הרכב, חישוקי 20 אינץ' כסטנדרט, שמשות מושחרות כמובן, גג זכוכית פנורמי, מסילות גג, גם מאחור יש לנו פנסי לד, צמד מפלטים כפולים, ויש לנו גם בגרסה הזאת שנבחנת, יש תוספת גם של מתלי אוויר שמאפשרים למעשה להגביע או להנמיך את הרכב ב-6 סנטימטרים, לטובת התנהגות ספורטיבית יותר בכביש, שמנמיכים או שמגביעים אותו לנסיעת שטח. מעבר לזה יש לנו חידוש אחד מאוד משמעותי, כאשר הדור הרביעי מציג לנו פה גרסת 7 מושבים. אופציה, לא כולם חייבים את זה, הוא משווק בגרסאות 5 ו-7 מושבים. במקרה הזה של ה-7 מושבים שכולם פתוחים, ניתן לראות שיש תא מטען סמלי שנשאר. מעבר לזה, אם תקפלו את המושבים האחוריים לרצפה שטוחה, יש לכם חלל להטענה מאוד מרשים. דבר נוסף, יש לנו פה שליטה למעשה חשמלית, כל המושבים הם בתפעול חשמלי, ניתן לקפל אותם. הנה בצורה כזאת, אפשר לקפל אותם וכמובן גם להרים אותם חזרה. נחמד בסך הכל. אמנם יש לנו פה כסטנדרט מפתח שהוא קילס למעשה, שלא תצטרכו בגדול להוציא אותו מהכיס כדי להיכנס ולפתוח את הרכב, אבל בשל העברת הקודן, במקום שיעשו התקנות מקומיות שהרבה פעמים גורמות לצרות בהמשך, שמו את הקודן בנפרד, מה שגורם לנו למעשה לקיש קודם את הקוד לפני שנוכל להתניע את הרכב. אז בכל מקרה את המפתח תצטרכו להוציא מהכיס, חבל. מעבר לזה, יש לנו פה את הלוח שעונים הדיגיטלי שמאפיין את כל הדגמים החדשים של מרצדס בגודל 12.3 אינץ' ועוד מסך מולטימדיה באותו גודל. המסך הוא גם מסך מגע. הכל תומך עברית, עובד יפה מאוד. מעבר לזה יש לנו גם את הממשק שליטה עם העכבר. זה ניתן לשחק איתו פה ולעבור בין התפריטים, טלפון, ניווט. דרך אגב, אם נעבור לניווט, שימו לב איזה מסך מרשים אנחנו מקבלים כאן. הגדרות של הרכב, רדיו, נוחות. אם נעבור ללוח השעונים הדיגיטלי, גם הוא ניתן להתאמה אישית. למעשה אפשר לבחור נגיד את השעון הימני. ובואו נראה, אופה, להעביר אותו לכל מיני צוגות, כל אחד יכול לבחור מה הוא רוצה לראות. נגיד שוב, המערכת ניווט. יש אפשרות גם לראות, הנה המתלי האוויר, מה המצב שלהם, באיזה גובה הרכב נמצא. וגם פה אפשר לראות שוב, גם לתכנת את החלק האמצעי, מה מעדיפים לראות. סך הכל משעשע. בסופו של דבר אנחנו מניחים שאתם תתקבעו על הלוח שמעניין אתכם ותישארו עם זה. מעבר לזה יש לנו פה בקרת אקלים עם 4 אזורים. יש לנו פה מושבים חשמליים עם הכיוונון למעשה מאוד נוח בגובה. זה מאפיין את הדגמים של מרצדס לאורך כבר הרבה שנים. יש לנו תאורת אווירה ב-64 צבעים שניתן לבחור אותה. תא נוסעים מאוד מאוד מרשים. הפתחי מיזוג הם כבר לא בעיצוב של טורבינה, הם הפכו להיות מלבניים כאלה. כניסה והנאה אמרנו בלי, ללא מפתח. יש לנו פה שליטה על בורר מצבי נהיגה שאפשר לבחור באיזה
מצב נושאים של נוחות, ספורט, התאמה אישית או מצב חסכוני. מעבר לזה יש לנו פה את הפונקציה של השליטה על הרכב, עכשיו הוא מגביה את הרכב. מה עוד יש לנו? משטח טעינה אלחוטי לטלפון שנוסף בדגם החדש, מושבי אור, במקרה הזה עם חימום, אין קירור. קצת מוזר שברכב של שמתחיל ב-605,000 שקל, או כמו בגרסה הזאת שכבר מתקרבת ל-700,000 שקל, אין עדיין עברור למושבים. אבל זה מה שנקרא תלונות בקטנה. מעבר לזה יש לנו את הגג זכוכית פנורמי, עם האפשרויות של הפקודות הקוליות. היי מרסדס. How can I help you? Open the roof, please. What can I do for you? Open the sunroof, please. I'm opening the roller sunblind on the sliding sunroof. מעבר לפתיחה של הגג, ניתן לתת לה גם כל מיני פקודות של ההפעלה של המיזוג אוויר, שינוי טמפרטורה, שינוי של הצבעים של התאורת אווירה, החלפת החנות ברדיו ועוד כל מיני דברים. גימיק בסך הכל. שעוברים לשורת המושבים האמצעית, המון המון מקום, עם בסיס גלגלים של 300 סנטימטרים, יש לנו פה מרווח מצוין, ממש כמו ב-S-Class יושבים, המון מרווח לרגליים, מושבים מפנקים, נוחים, יש לנו את בקרת אקלים עם 4 אזורים, אז ניתן למעשה לקבוע גם את הטמפרטורה גם של הצד הזה וגם של הצד הימני, פתחי מיזוג גם אמצעיים וגם בקורות של הרכב. תאי אחסון, יש לנו פה יציאות של טעינה של הטלפון, זה טייפ C למעשה, זוג יציאות, משענת יד אמצעית עם תאי אחסון כאן ומחזיקי כוסות שנפתחים, כמובן תאורה עשירה. טוב, בוא נעבור נראה מה קורה בספסל השלישי. מעבר לזה יש לנו כיוונון חשמלי גם למושבים האחוריים, שימו לב, שני המושבים למעשה האמצעי והשמאלי זזים עם הכיוונון בדלת הזאת, ובדלת השנייה שולטים על המושב הימני. אפילו ניתן לראות המשענת ראש, אפילו אפשר לשחק איתה חשמלי, לעלות ולהוריד, המשענת של הגב כמובן והמושב עצמו. בואו נעבור לאחור. כמו שניתן לראות, המושבים הם חשמליים, רוצים להיכנס לבפנים. המושב מאחור מתאים בעיקר לילדים קטנים, אמנם גם מבוגרים יכולים לשבת, אם אנחנו ניקח את הספסל האמצעי קצת יותר קדימה אז יהיה לנו קצת יותר מקום לרגליים. יש לנו פה גם מחזיקי כוסות, שני שקעים של טייפ C לטעינה של הטלפון, אפילו תאורה אישית. צפוף, ילדים יהיו קצת יותר מבסוטים, מבוגרים קצת פחות. גם כשמתחילים, שיוצאים לדרך, יש לנו כאן מנוע טורבו דיזל 3 ליטר, 6 צילינדרים בטור, שמפיק 272 כוחות סוס ויותר מ-60 כגם, זה נתון מטורף. מעבר לזה, למרות שמדובר במנוע דיזל, שימו לב איזה רכב שקט זה, גם כשאנחנו לוחצים על הגז קצת יותר חזק. מכונית מאוד מאוד שקטה, מבודדת היטב את הרעשים, גם של המנוע, גם רעשי חוץ. מאוד מרשים, ממש סוג של S-Class כזאת היא מוגבעת. מעבר לזה יש לנו כאן תיבת הילוכים, 9 הילוכים אוטומטית, הנעה 4x4 חכמה שיודעת להעביר את הכוח אפילו עד 100% לגלגלים הקדמיים או 100% לאחורי, או לשלב לפי הדרישות של השטח. המתלה אוויר, כמו שאנחנו רואים, גם כשאנחנו עולים על במפרים, חונית מאוד מאוד רכה, מאוד נוחה. הביצועים שיוצאים לכביש המהיר, מעמידה ל-100 קמ"ש 6.6 שניות, מהירות מרבית מוגבלת של 250 קמ"ש. זו מכונית שאם לוחצים עליה יודעת לנסוע מהר, מהר מאוד אפילו. לא מכונית ספורטיבית לקחת איתה ולתקוף איתה כל מיני ערים וכבישים מפותלים,
אבל ללא ספק מכונית מאוד מאוד זריזה. מעבר לזה, בסעיף צריכת הדלק, הצהרת יצרן 14 ומשהו קילומטר לליטר, במציאות אנחנו נעים סביב 9.5 קילומטר לליטר, בנסיעה שכללה הרבה תנועה עירונית, נתון מרשים מאוד לרכב בגודל כזה ובמשקל כזה. בסעיף הבטיחות יש לנו פה חבילת בטיחות מקיפה שכוללת התראת שמירת מרחק עם בלימה אוטונומית, בקרת שיעות אדפטיבית, התראת סטייה מנתיב עם תיקון אקטיבי של ההגה, החלפת אורות אוטומטי, וכמובן לרכב יש ציון מלא של 5 כוכבים במבחן הריסוק האירופאי. ה-GLE החדש מגיע אלינו ממפעלי מרצדס בארצות הברית, נועד להתחרות כאן בדגמים כמו שעשה זאת קודם ב-X5 של BMW, באאודי Q7, בלקסוס RX, במחיר החל מ-605,000 שקל שדי דומה למחירים שלו. מדובר בסוג של מרצדס S-קלאס לשטח. אומנם רוב הלקוחות לא באמת ירדו איתו לשטח, אבל בהתאם לאופנה העכשווית שכולם רוצים ג'יפונים, מדובר פה ברכב פנאי שטח עם יכולות שטח אמיתיות, אולי לא קיצוניות, אבל עדיין הרבה מעבר לשבילי קקל וכאלה, שמציע נוחות נסיעה מושלמת, המון המון פינוקים בתא הנוסעים, עיצוב שמלא נוכחות על הכביש, מסובב מבטים, בטח בצבע השחור הזה שמאוד מחמיא לרכב, וכמובן אופציה לגרסת 7 מושבים. הגרסה הנבחנת עולה 670,000, ותוכלו לקבל גם את גרסת ה-AMG ב-710,000 שקל. תחרות מאוד מעניינת תהיה פה עם המתחרים.